כן, כן, שמעתם נכון, סרטון חדש. והיום בסרטון יצרנו את בית המשפט הכי מצחיק בעולם. ולמי שלא הבין במה מדובר, מדובר בגילטי הסוק. אז איך זה עובד? בכל סיבוב יש התקפה והגנה, ולכל אחד מהם יש תיק ראיות. אבל יש טוויסט. ההתקפה צריכה לכתוב תביעה, אבל אין לה מושג מהם הראיות. ורק באמצע הדיון צריך להסתדר עם הראיות שהמשחק מביא לנו. בקיצור חברים, הולך להיות מטורף. אל תשכחו סאב, לייק, פעמון, ואם אתם רוצים תגיבו לי פה למטה אם אתם אוהבים את המשחק. תיקחו לכם משהו טעים לאכול, משהו קר לשתות, ובואו נתחיל. הרגת אותי כי ליטרלי היית שופט. אוי לא! אוי לא! כבוד השופט, אני מכניע את עצמי. אוקיי, חברים. שקט בבית המשפט. אוקיי, ההתקפה, רשות הדיבור שלך. איזי, פשוט תסתכל ישר. אדוני השופט, אני נציג מ-KSP, יש חנויות למכשירי אלקטרוניקה. אנחנו עדים לכך שמצלמות האבטחה שלנו, ראינו בחור בשם ניאוראי, שלפי טענתנו יוצר ערוץ יוטיוב חדש. יוטיובר חדש. מעניין, אני אבדוק את זה. תוכן מעניין של וידאוים, סרטונים, משחקים. שמעתי שהוא גם טוב, שמעתי שהוא טוב, כן. What? שמעתי גם שהוא טוב, אבל אנחנו רואים שהוא גנב לנו מצלמות, מיקרופונים, אוזניות, גיסקארד של סטים, כל זה, הוא גנב לנו מ-KSP. ואנחנו רואים אותו במצלמות האבטחה, ישר אחרי זה, הוא פשוט הלך לתוך היער שהיה בצד ימין בדיזנגוף, והמשיך, אנחנו לא רואים אותו מאז. וככה נברא ביגפוט, גייז. שקט, ההתקפה, שקט, ההגנה. כמו פניקס, הוא כאילו עף משם. אהבתי, כן. רמת קרינג'יות, 1000%. אדוני השופט, אני חושב שזה כל מה שיש לי להגיד כרגע. אוקיי, אז מה האשמות בגדול, כאילו? הוא גנב $1,000 מ-KSP. אוקיי, אז האם יש לך הוכחות לזה? כן. הפרצוף שלו. ההגנה הרשות דיבור שלך. אוקיי. קודם כל, בוקר טוב וצהריים טובים, כבוד השופט. לילה, אני לא יודע מה אתה רוצה. תסתכל מהחלונות, מה זאת אומרת לילה, אחי? סליחה, צודק. אוקיי. כמו ש... כאילו, אנחנו ליטרלי בכיתה, אני לא יודע איך זה המצב, אבל בסדר. אוקיי, כמו שאני רואה, מרשי פה קיבל דברים מאוד עצובים שנשמעו לי לאוזן. האשמות מאוד מגעילות, הייתי אומר אפילו. על זה שהוא, סתכלו על הפנים היפות האלה, הרי איך בן אדם כזה, מלאך, אימא'לה! סוכר, יכול לגנוב. וואי, עלה לי כי. יכול לגנוב $1,000 מ-KSP, הרי אי אפשר לראות כזה דבר. אוקיי. הוא טוען שמרשי הולך בג'אנגל, בפורסט. הרי בן אדם יכול לטייל, לא? שקט, לא תהפכו את אולם בית המשפט שלי למופע ליצנות. גם אתה שקט. כל בן אדם יכול ללכת לפורסט ולעשות קצת ג'וגינג, לא? כבוד השופט, אני מבקש. אני מסכים. זה ספורטיבי ורזה הוא נראה. מסכים. הרי זה לא נעשה על כלום. נכון. רואים שהוא תמיד הולך ועושה את ההליכות האלה. רמת שוחד, 1,000. אין בעיה. אנחנו נשאל קודם כל את ההתקפה. האם יש לה משהו להגיד כנגד אותם דיס הוכחות שראינו פה? אני שם אחריו עקבות של ראבר דקס. אחריו, אוקיי? אומייגאד. שהוא פיל אחריו. איך זה תורם? אנחנו מאמינים שכל ראבר דקס זה דקה של הליכה של הנאשם. אני אתן לך כבר לדבר. כן. לפי הדרך אנחנו רואים שהוא המשיך והמשיך. אוקיי, רגע, יש
הודעה חשובה. From KSP. אוקיי, אוקיי. אז אני שפט, הוא בן אדם שדבר ראשון, זה לא יכול לעשות הוא לא יכול שהוא הולכת כל כך הרבה ביער, להפיל אחריו גומי, משקל כזה רב, וגם נתפס 10 מטר. אתה ליטרלי אומר שהוא הלך לבית שלו. אובג'קשן, מה התקפה אפילו מדברת? אני לא מבין. אדוני, אני עדיין לא נתתי לך את רשות הדיבור, אני אתן לך עוד מעט. האם אתה רוצה לעלות עד? לבינתיים זה לא משכנע אותי. אומייגאד. עד ברייקים ניוז. אוקיי. את העד שלי. כן. את הוויטנס. אתה זרקת על כבוד השופט? אוקיי, כן. כבוד השופט, אפשר לדבר? רגע, שנייה. הבחור פה רוצה להביא פה עד, יהיה לך את הזמן לדבר. כן. אוקיי, שלום. הוויטנס, אני רוצה שתגיד להם מי אתה, איך קוראים לך? אוקיי, דבר ראשון קוראים לי בוב מרלי. בוב מרלי, אוקיי. אוקיי, דבר שני... אנחנו אוהבים אותך. אני דוקטור נורא. מעריץ של בוב מרלי. כבוד השופט, אני מבקש שהוא יראה לנו את התעודות של התורה שלו. שכחתי אותם באוטו, ירדו לך כמה נקודות אצלי. אני רוצה, דוקטור ווינבס בומב, לא זוכר מה שקוראים לך, אני רוצה שתוכיח להם את הסיבה שהנאשם נאוראי הוא לא אנושי, שהוא לא יכול ללכת כזה הרבה עם משקל כזה רב. זה שתוכיח להם שהבחור הזה הוא גנב מקצועי, אוקיי. הוא לעוף באוויר. אוקיי. מספיק, תן להם לדבר. אוקיי. אני הלכתי ליער בתומי, והכל היה אתה לא אמור סבבה. ללכת ליער. אני רואה את נאוראי. למה הרופא ביער? לא, אני אסביר לך מה. אני אסביר לך למה. העדר מההגנה לא, העד מההתקפה אחי לא תאימו את זה לפני המשפט אחי. אדוני השופט, אני חייב לדבר כבר. אני אתן לך את הזמן, זה ממש דקה, יש להם דקה לשכנע אותי. רשות הדיבור של ההגנה, כן. סוף סוף, אחרי 8 ימי עסקים. כבוד השופט, תודה רבה. כמו שאני רוצה לחזור הרבה אחורה, כמו מדובר בהתחלה של העניין, ההתקפה אמרה שמרשי מאחורי ההליכות שלו מצאו רובר דאקס, אוקיי? שזה די נשמע לא הגיוני ולא קשור לשום חנות של KSP, תגיד לי אם אני טועה. הרי KSP זה רק אלקטרוניקה, נכון, כבוד השופט? אובג'קשן. אני מסכים, שקט! קיצר, אחרי זה הוא אומר there is a 10 feet tall gorilla therapist, like for real. כבוד השופט, בוא נבין שהוא לא, הוא כנראה היה בזו ולא ב-KSP ביום זה, לא? אובג'קשן. כן, נשמע מאוד משכנע. כמו שאמרנו עם הוויטנס שלנו שאין לו אפילו שום מסמך שרשום שהוא רופא. איך אנחנו אמורים לדעת איזה סוג רופא הוא, ואם הוא בכלל הרישיון שלו תקין, כבוד השופט? אני מבקש ממך, אתה חייב להבין שיש פה שערורייה. שערורייה. אני רוצה להניח כמה הוכחות שאני רואה שממש מבקשים את זה, כמו שאני רוצה להתחיל שגם הרופא לבוש כמו במאס. אובג'קשן, זה לא קשור, זה מאוד קשור, הרופא נראה כמו בלרינה עם גופייה, אחי. זה גם היית שלך. מה, הרופא גם לא עושה שיניים. זה גם היית שלך. וכמו שאני רציתי להמשיך אחרי זה... כן, רשות הדיבור חזרה אליך, בבקשה. אוקיי. אז כמו שראינו, מצאו בפורסט אדיר that wandered into a house with a cute jump scare. רוצים לדעת מניין האנגלית שלי? האדיר הזה, האייל הזה, נכנס לבית של ההתקפה, וזהו חשב שהוא כבר ביער. האם לך יש איזשהו עד? רגע, אבל שתוק. הם לא דיברו על שום דבר. אתה לא תגיד לכבוד השופט, שתוק! בסדר, יהיה פה בבית המשפט! אני מצטער, כבוד השופט. האם אתה רוצה להביא איזשהו... שקט! אני רוצה להעלות את הוויטנס שלי, the male woman. אוקיי, הוויטנס, אין בעיה. והגיע דור ל-KSP. אוקיי. מה היא הייתה בדיוק?
מה שמך, גברתי הצעירה? איך היא קשורה לנושא? לא הבנתי. הרגע אמרתי שהלכה לא שמעתי. דואר ל-KSP. הלכתי להביא אוקיי. דואר לכספי. אוקיי. שלום, גברתי הצעירה, את יכולה להגיד לנו את השם שלך, בבקשה? בוב מרליט. You weird, buddy. אוקיי, איציק בוב שם. מרלי. בוב מרלי. שומע? מרליט. בוב מרליט, אני מצטער. האם נכון שביום זה אתה הלכת ל-KSP? נכון. אוקיי. האם נכון שאתה ראית ש-KSP מנסים לשקר? הרי בסופו של דבר, מרשי לא היה ב-KSP ביום זה. חד משמעית, הוא היה בג'ונגל. אובג'קשן. וואו, האם ראית אותו רק בג'ונגל ולא קרוב ל-KSP? בוודאי, זה היה בג'ונגל באפריקה. אוקיי. באפריקה טוב, אין אני- KSP. נכנס פה טוויסט חדש לסיפור. אדוני שפט, לא אמרנו שזה באפריקה המקום? אני לא יודע מה אתם אמרתם או לא אמרתם, כתוב ג'ונגל, אני לא ראיתי בשום סעיף איפה הוא כבוד נמצא. השופט, זה נגמר. תנו לי לדבר. אני דבר קיבלתי את ראשון- התשובות. אתה שקט, אתה לא תדבר עד שלא ישאלו אותך. אוקיי, ברייקינג אני ניוז. קיבלתי את התשובות של הרגע שאני צריך מה זה? מהוויטנס שלי. אני חושב אוקיי. יש לך משהו להגיד בנוגע לחדשות המרעישות שנכנסו לפתח בית המשפט? שמע, זה די ביג ניוז, הבן אדם עומד לצידי והוא בריא ושלם. כתוב דבר, אפריקה! שי. יש לי תשמע, אינטרנט. הוא אומר שהוא כיוון אליו את האקדח, הוא לא אומר שהוא ירה. למה שמרשי לא ידבר על זה? למה שמרשי לא יגיד שכיוונו... תשמע, ליטרלי יש לו קסדה שמונעת ממנו לדבר, אני לא יודע מה אתה... אחי, הבן אדם נראה כמו צוללן, כאילו. אוקיי, פסק הדין. אני חושב ששמעתי פה מספיק טענות וראיות, ואני פוסק בקטע ממש לא משוחד, אני אומר שהוא חף מפשע! ניצחנו ים חור! כן, רואים את זה. אומייגאד! Even though I look like a burnt chicken nugget, I still love myself. אוקיי, אני כבר רוצה להגן. אתה לא יכול להגיע משהו שהוא לא תקף אפילו. עידו, שלח את התמונה אוקיי. בזומים. רגע, עידו, שלח את התמונה נשאר בזומים. לנשום. עידו, בוקר טוב, ערב למה לא טוב, צהריים טובים, עכשיו אדוני לילה. השופט, עכשיו לילה. ליטרלי לילה. בית המשפט, ההתקפה רוצה להתחיל בבקשה, אם אפשר את הגישה. בית המשפט אוקיי. יכול להתחיל. אוקיי, שלום לכולם. אז ההתקפה רוצה להתחיל בהאשמות אנחנו חמורות. מחכים לך. קיצור, האשמות חמורות כנגד ישי נתן. כאכילת סטייק, שלפי מה שהמסעדה דיווחה לנו, הסטייק הוא בשווי של 18,000 יורו. הסטייק היה וואו. גם בציפוי גולד קראט. לא רוצה איזה להגיד משהו, אבל זה 20 לא קראט. יקר. רגע, שמע, פספסתי ספרה, סליחה, 180,000 יורו. אוקיי, עכשיו אולי זה מתקרב. אוקיי, סטייק היה מצופה במשהו כמו 50 קראט של גולד. זה עדיין לא משתווה, אחי. זה לא משנה, זה 1.8 מיליון, אוקיי, אם אתה מתעקש. סתם, אוקיי. בקיצור, גניבה מדרגה פשוט זלה על הכל ופשוט ברח, ועכשיו מרוב שהוא זלה כל כך הרבה שהוא ברח, הוא גם שבר את הדלת כי הוא לא יכל לעבור שם. אז זה גם קנס על הדלתות וגם קנס על האוכל שהוא פשוט לא אכל. האם יש לך הוכחות בנושא? תן לי כבר לפתוח את המזוודה שלי ככה, בוא נראה מה יש לנו. אז אני אומר, בינתיים שאתה מחפש, אני אתן כן, ל- כן, אפשר לגמר לעבור לדבר. בדיוק. רגע, שלום, כן, כן. ערב טוב, כבוד השופט. וואי, זה קשה פשוט להסתכל עליך, כי אני רואה אותו. אתה לא יכול לדבר בכלל. מה אני לא יכול לדבר? אוקיי. אוקיי, קיצור, זה ליטרלי תמונה שלך מגיל 14, כאילו זה כזה קל להגיד את זה. טוב, כבוד השופט, קודם כל אני לא יודע מאיפה הוא ממציא את כל השטויות שמרשי כביכול עשה, אבל אני הייתי אומר, קודם כל הוא לא הציג פה שום הוכחה. אבל חוץ מזה שהוא לא הציג שום הוכחה, אני יודע שישי, למרבה הפלא,
נמצא בכלל בדיאטה. שכבר זה לא הגיוני מבחינה טכנית, שהוא יאכל סטייק בשווי כזה גדול, וגם הוא ליטרלי עובד על הכסף שלו כל כך קשה, אז נאה, למה שהוא יעשה את זה גם בדיאטה? אבל מה שעוד יותר מוזר, זה שהיה שם במסעדה שהוא דיבר עליה, כן, הוא הלך סתם לאכול באיזה מסעדה, הוא לא אכל את הסטייק, אבל היה במסעדה הזאת סכין מוזר, שהיה כתוב עליו בכלל את השם של המאשים, ועל הסכין הזה כתוב בתיאבון, שהיא סכין מאוד מוזרה, אז אני חושב שהוא סתם רצה להביא לו סכין כדי שיחשבו שהוא הולך לאכול את הסטייק הזה. אבל בעצם הוא לא אכל שם כלום, הוא סתם שתה כוס מים ויצא מהמסעדה. בגלל זה הוא גם לא שילם. זהו. נשמע הגיוני, סך הכל, האם יש לך הוכחות למה שאתה דובר? ליטרלי הראיתי לך את הסכין. הסכין לא אומר לי על זה שהוא רק שתה מים ו... כן, אבל על הסכין כתוב, וחוץ מזה גם לא אין שום הוכחה, אבל על הסכין כתוב את השם של המאשים. אוקיי, אז בוא נמשיך להתקפה, שמעתי מספיק מההגנה. אוקיי, אז דבר ראשון שיש לנו להציג זה קודם כל גולגולת של הפרה שנמצא שחיסל אותה. אני כזה אישי, תעצור רגע הכל. אני כזה אישי, מה? לא בישלת אותה לפני? ברקינג ניוז. מה זה? New World. מה זה? מה כתוב? New World Record of the largest day. אני לא רוצה להגיד איזשהו משהו התקפה, אבל האם אתה יודע שברגע שמישהו שובר וורד רקורד, רוב הסיכויים שהוא לא משלם? הוא משלם, יש ממש ביל בתמונה שם, לא יודע אם שמת לב, יש שם חשבון. זה שהביל קיים לא אומר גם הדלת... לא. גם הדלת זה וורד רקורד. הדלת נשברה, ליטרלי הוא שם את הדלת נשברת, אחי. בקיצור, יש לנו פה... 90% ממה שקורה ברגע שאתה מסיים וורד רקורד. כן. במקרה הזה, תשמע, אני במיטה המסעדה פה אומרת שזה לא משנה אם זה וורד רקורד או לא, הבן אדם, הוורד רקורד כאילו לא שילמו להם, מישהו צריך לשלם למסעדה, זה מסעדה. האם יש לך הוכחות לזה? שמה? שזה הוכחה של מה? של מסעדה? כן, שהיה וורד רקורד שהם לא שילמו. או ההפך, האם להגנה יש הוכחות שכן שילמו? רגע, תן לי רגע לחפש. שוב, בינתיים ההתקפה מדברת. בקיצור, אני אמצא את זה, אבל בינתיים אני רוצה להראות לך שהוא אכן כן אכל. אנשים הלכו ברחוב ותיעדו משהו שברידג' that look like a banana, אבל הם לא ידעו שזה בעצם אדוני עם איזה 20 מיליון פרות בבטן שלו, אתה מבין? פשוט היה כל כך ענק, אז קודם כל תהיה בטוח שהוא אכל את הסטייקים האלה ולא שילם, תהיה בטוח שזה מה שקרה. עכשיו, בנוגע לדבר השני, אני צריך לבדוק את ההוכחותיי. אוקיי, בוא נמשיך. ההגנה יכולה לדבר. אוקיי, כבוד השופט, קודם כל, אני רוצה לציין בפניך שהוא קודם כל אומר שנשבר שיא עולמי. עכשיו, מי אמר שזה שנשבר שיא עולמי זה שהוא לא שילם? יכול להיות שהוא שילם. וכמו שאתה אומר, בשיא עולמי בדרך כלל לא משלמים. אז גם אם יש לו הוכחה שהוא לא שילם, זה לא אומר כלום. אני רק רוצה לעבור על משהו אחד. ברשום שעבר שיא עולמי בישראל, כן. אבל לא רשום מי עבר אותו. וזה גם נכון, שהרי יכול להיות שהוא לא אכל כלום, וסתם מישהו אחר בכלל שבר שיא. אין לנו הרי ראיות שזה המרשי, כן? הרי לא הייתה שם איזה תמונה, היה שם איזה דמות מאוד מוזרה שלא בדיוק אפשר לפענח אותה. ואני אגיד לך יותר מזה. יש הוכחות מצולמות, מה אתה לא קונה? אני לא ראיתי שום הוכחה. לא ראינו הוכחה של זה מצולמות. ליטרלי לא ראיתי כלום. ההגנה מתבקשת להביא הוכחה מופרכת מאוד. בינתיים זה רק נראה כמו bridge that look like a banana. כן, יכול להיות שהוא היה שם, כן, אותו שובר שיא מסתורי. אוקיי, בוא תמשיך.
אני סיימתי כבוד השופט, לבינתיים אני חושב שהמקום פה לטובתי. אוקיי. ההתקפה, מעוניינת לדבר או להביא עד? אנחנו נשמח, כן. מה תשמחו? לדבר? רק רגע. קודם כל רציתי להראות את זה. איפה זה נמצא? אוקיי, אז אנחנו במסעדה שלנו יש לנו כמו קישוט של אנביל על התקרה, אוקיי? עכשיו, מה שבעצם יש בתוכו זה, כלומר, מצלמה נסתרת עם מיקרופון שיש לו. What? Bro, what are you talking about, man? שם אתה יכול לראות בהקלטה אני שומע. את הבחור הזה עם האצבע. בחור הזה עם האצבע אוכל את הסטייקים ויוצא במסעדה בלי לשלם. דבר שני, יש פה, רגע, איפה זה היה? גם צריך למצוא את זה, סליחה על העיכוב. הנה זה. יש לנו פה רמאות נוראית. שקט! רמאות גם מי ברור, יא מפגרת. אתה רואה שהוא פשוט רימה פה, יש פה ממש הוכחה לרמאות נוראית, כלומר הוא בעצם אמר, אני בא לאכול סטייק. ריפ אוף הונו. טרבל ריפ אוף הונו. לא יודע, תרגמתי את זה, זה אומר רמאות נוראית. בהונו. בסדר, הם שיחקו הונו, והוא לא שילם. בהונו, באכילה של הסטייק, הם שיחקו סטייק, אכלו סטייק ושיחקו הונו והכל. והוא פשוט לא שילם, אתה מבין, אדוני, הם רואים את זה במצלמה שמחוברת לאנביל בתקרה, רואים את זה באונו, רואים את זה בכל הוכחה, רואים את זה איך שהוא יצא מהמסעדה בגודל של גשר, אפילו שבר את הדלת, אתה מבין, כאילו איך בן אדם נכנס למסעדה, יוצא ענק, ואפילו לא, אתה אומר לי, לא אכל כלום, לא הגיוני, תשמע, לא הגיוני, ואומרים לך הוא אכל, יש מצלמות, יש הכל. תשמע, הכל פה הגיוני, אני רוצה גם לזמן את העד שלי, אם אפשר, את האינטרן. אובג'קשן, כבוד השופט, תן לי לדבר. רוצה לזמן את ה... כן, אני רוצה לזמן את העד שלי, את האינטרן. אוקיי. אוקיי, זומנת. שלום. מה שמך או שמך? שמי בוב שמרלי. בוב שמרלי, האם אתה נשבע להגיד רק את האמת בשיחה זו? נותר לך, אחי. יופי, אתה יכול להתחיל, שאל את שאלותך. בוב שמרלי, האם תוכל לספר פה לבית המשפט איך ישבת במסעדה ואכלת לך בנמימים ופתאום ראית את הבחור הזה שמה אוכל ועושה את מה שהוא עושה בעצם? כן, בדיוק. אוקיי. אובג'קשן, כבוד השופט, תן לי לדבר! לא, באמא שלך. אוקיי, תמשיך בבקשה. אוקיי. אני הלכתי לאכול בסך הכל במסעדה. פתאום אני רואה בחור בגודל של לוויתן קטלן יושב בתוך המסעדה. זה לכיוון השני. עם טון של סטייק. פשוט מסיים את כולו, הולך מהמסעדה, בורח בלי לשלם. לא, כבוד השופט, זה לא נכון, מר שירי לא לוויתן עובד על תהליכי דיאטה, זה לא נכון. אדוני, מר ג'ון בוב שמרלי, אני חייב להתנגד אתה לזה יכול בכל בבקשה תוקף. לספר לבית המשפט, וואי, סתם כבר, נו! אתה יכול בבקשה לספר לבית המשפט איך ראית אותו בורח ושובר את הדלת כשדיברו איתו על החשבון, בבקשה? כן, אוקיי. הוא בעצם סיים את הסטייק. בא לצאת מהמסעדה. אמרו לו, בוא תשלם. אכל את המלצרית, ברח ושבר את הדלת. אוקיי. נראה לי ככה נשבר השיא. שקט בבית המשפט. לא דווח שום רצח, מה קורה פה? לא. היא רגע זה נהדרת! לא רצח, באתי להגיד את זה. רגע, כן. כבוד השופט עשה פה עוול, אני מבקש. כבוד השופט, אני דורש לשחרור העד. אוקיי. כבוד השופט. האם יש לך עוד שאלות רגע, הוא לא סיים את הסיפור. כבוד השופט, ייגמר לי המומנטום. אוקיי, כמובן, אחרי שהוא אכל את המלצרית, בערך כמה שעות אחרי זה מצאו אותה באמת אז היא לא נהדרת?
לא, היא כן מתה. לא, אני אסביר לך הכל. מה קורה פה? תן לי לדבר, תן לי כבוד לדבר. השופט, הם תן לדבר. או, ברייקי תן ניוז. לדבר, אוקיי? אוקיי, תן לדבר. מה זה? הוולקינג בננה? הוא עושים... מה אני רואה? מה? עושים אינדס... אוקיי. בזמן ש... אוקיי. כמו שופט, אני מבקש, הוא לא הזכיר את זה. זה היה הדבר הראשון שהיה אמור להזכיר אם זה היה קורה. תאמין לי, כשאני רואה בננה מהלכת, אדוני השופט, תגיד לי מה זה פאור ריינג'רס. כשאני רואה בננה מהלכת, זה הדבר הראשון שאני אומר. הגיע הזמן להתקפה. are we serious? אוקיי. אין לי פה כלום. אוקיי, זה לקח כל כך הרבה זמן. טוב, כבוד השופט, קודם כל נתחיל מזה שהוא אמר, העד פה, שהוא ברח מהמסעדה ושבר את הדלת. עכשיו, אני לא יודע עד כמה אתה מתמצא בבריחות, אדוני השופט, אבל כשאתה מנסה לפרוץ דלת כשאתה בורח, אתה פורץ אותה כלפי חוץ, ולא כמו בתמונה שהיא הייתה כלפי פנים. מה שלא נשמע הגיונים בעליל. אבל חוץ מזה, כבוד השופט, איזה תמונה? מה אתה מדבר? בברייקינג ניוז, תסתכל את הטיטלס. מה לא הגיוני? תאמין לי, כשבן אדם רוצה לפרוץ דלת כשהוא בורח, הוא מפיל אותה החוצה, לא בפנים. על מה אתה מדבר? יש ליטרלי דלת בצד שמאל של הסטייק. והיא לכיוון תוך המסעדה, לא בחוץ. כן, זה שהוא נכנס לפני זה. לא, אבל העד אמר שהוא שבר אותה בדיוק אחרי שהם ניסו לתפוס אותו. את הדלת יציאה, יא מטומטם, זו דלת כניסה, הוא כבר שבר אותו שהוא נכנס. לא, אבל אתה אמרת שהיה מדובר על הדלת כניסה, וזאת ההוכחה שלך. עכשיו אני אגיד לך יותר מזה. כבוד השופט, יש לי גם הוכחה למה לא הגיוני שהוא אכל את הסטייק הזה. כי ליטרלי יום לפני הם מצאו שם סטייקים ובשר בטעם מנטה. מה שאומר שהבשר שנמצא בטעם מנטה הוא בשר מקולקל ומגעיל. מה שלא הגיוני שאוכלו שם, והייתה שם ביקורת יום לפני. משהו שלא הגיוני שהיה קורה. ואני רוצה גם להזמין את העד שלי, שהוא בלש, חוקר, שמטעם ההגנה נשלח לחקור את האירוע של ישי נתן, ואם תוכל בטובך להביא אותו הנה, אני אשמח לשאול אותו כמה שאלות. כן, איך קוראים לך בבקשה? תציג אותך לפני בית המשפט. אוקיי, השם שלי זה סמי הכבאי. כן, סמי. אתה נשלחת מטעם ההגנה כדי להגיע לאותה זירה שבה התרחש הפשע הנתעב. מה גילית? אוקיי, אני הגעתי אחרי שבעצם קרה כל הפשע. אני דבר ראשון ראיתי את הדלתות שלמות ובריאות. דבר שני, אדוני לא יכול לאכול סטייק כזה. דבר שלישי... יפה, אני מצטער, סליחה שאני קוטע אותך. דבר ראשון, מה שהוא הזכיר פה שהדלתות לא שבורות. משמע שמישהו, אני לא רוצה להזכיר את השם סלנקאי פול, אבל מישהו שגם החדיר לשם סכין מוזרה, כן? ובמקרה גם מצא דלתות שבורות, למרות שאותו בלש מצא דלתות מתוקנות בדיוק שקרה האירוע ממש אחרי, וגם הוא אומר לך שהוא ליטרלי בדיאטה, הוא לא יכול לאכול את כל הגודל הזה של הסטייק. כן, ומה עוד, אדוני העד? סמי, אוקיי, בעצם, אוקיי, אני הגעתי, עשיתי בדיקת DNA לצלחת, ומה שגיליתי, שבעצם ישי נתן, בעצם נכנס, שתה כוס מים ויצא. לעומת זאת, סלנקאי פול... שאני תוקע אותך, מה אמרת שמך שוב? סמי הכבאי. סמי שאני תוקע אותך. הרי יש לכם מוכחות של DNA? כן. מה כן? רגע, שנייה, תן לבדוק. אוקיי, כבוד השופט, מצאנו את בדיקות ה-DNA, הוא מצא את הצנצנת שבה הוא שתה את הכוס מים. ובמקרה, רגע, שנייה, כבוד השופט, תן לי להסביר בדיוק את תהליכי החקירה.
תן לי בדיוק להסביר את הליכי החקירה. למה? כפי שציינתי כבוד השופט, אותה מסעדה... רגע, אבל תיתן לי להסביר כבוד השופט. אז בדיוק אני בא להסביר את זה. כפי שמצאנו באותה מסעדה, הבשר שם היה מקולקל. עשו להם ביקורת חריפה מאוד לפני כמה ימים, וגם ישי שידע את זה לא רצה להיכנס ולאכול שם. אז הוא הלך לאזור, ובמקרה, רגע, שנייה, אנחנו גם בדקנו את זה, אני ארחיב על זה בהמשך. ומה שקרה זה מרוב שהם כל כך רשלנים, הם נתנו לו לשתות מים באמפטי קוקי ג'אר, שזה צנצנת של עוגיות שהתרוקנה להם. בחור ענק, מה אתה רוצה? וליטרלי הוא היה חייב לשתות, כי הוא היה ממש צמא, אז הוא שתה את זה. אבל שום סטייק לא יצא מהמטבח הזה, לפחות לא לתוך הפה שלו. באמת? יש לנו... כבוד השופט, אני מציע בשבילך מה, יש לי הוכחה, בטח, הנה, הראיתי לך את זה הרגע. לא, לנו יש הוכחות כאילו. כבוד השופט, לסיום אומר... אבל זה לא מראה לי את ההוכחות של ה-DNA טסט. ליטרלי הראיתי לך את הצנצנת. מה זה משנה, אבל זה לא ההוכחות של ה-DNA. אובג'קשן. כל מה שהם אמרו עד עכשיו לא תפס כלום, ולי יש עוד הוכחה. אוקיי, האם סיימת לדבר הגנה? אני רק רוצה להגיד לסיום שמרשי חף מפשע וצריך לשחרר אותו במיידי. כן. יש לנו, אנחנו רוצים להביא את ה-Revived Skeleton. אנחנו המצאנו תרופה שהחיינו איתה את הגופה של הפרה. שבעצם אמרה לנו ששחטו אותה במטבח הזה בדיוק שעה לפני שהוא אכל אותה. כלומר, הבשר לא היה מקולקל, הוא היה טרי לגמרי, והיא אמרה לנו שהוא ספציפית, הבחור הזה פה אכל אותה. איך היא יכלה לדעת? קודם כל, איך הוא מדבר עם פרה? כבוד השופט, נחילה, זו שערוריה. הנשמה נשארת בגופה 3 ימים, לפי התורה, ששמה נשארת בגופה, שהיא עולה לגן עדן 3 ימים. אני לא יודע מי מספר לך את זה, היא לא נמצאת בגופה, היא נמצאת באזור. היא אפילו אמרה שהיא עברה שחיטה כשרה על ידי רב. איך אתה מבין פרותית? יש לנו מכונה, אנחנו בעתיד היום 2025, איך הכינו אותה? את זה לא שאלת, איך הכינו אותה? אתה אומר, אתה טוען שיש לנו מכונה של 2025. אני טוען, כן. בינתיים שאפילו בוטוקס אתה לא עושה. אוקיי, שמעתי מספיק. מי הולך להיות בכלא ומי הולך להיות בחוץ? לא הבנתי את הפוסט האחרון, אבל בסדר. הנאשם הוא לא זכאי. מה? יש! ליטרלי הייתה פה הכל. למה? אם שאל תדאג, אני אוציא אותך.